מה? נו. פעם אחת, לך בקצב שלי. וואו. סוניק. זאת כן, המערה שלי. וואו. אני לא מאמין שכל השנים מתחבאת כאן. היי! מערכת האבטחה מהזמנים ההם! וואו! עדיין עובד. היי חבר. מה זה? וואו, ציירתי את זה בלילה הראשון שלי בכדור הארץ, שתמיד אזכור את הבית הקודם. אני עוד מתגעגע אליה. נראה לך שלונק לא הייתה גאה בי? ללא כל ספק. כי למרות שאיבדת אותה בגיל כזה מוקדם, לא נתת לה כאב לשנות אותך. הנה, כאן. כן, בחזה. או בלב. לב, אוקיי, כן, אתה מדבר בהיגיון, לא חזה, לב. על זה אני מדבר, סוניק.